היה כמו כותל, אישה לחלים מכתבים בהם סיפרה איך היא אוהבת וביקשה קצת רחמים. אשלח אותה את מכתביה ואת העת שבו כתבה, הדיו היה לרוע שיצא מתוך ליבה. הדיו היה לרוע שיצא מתוך ליבה. איך הכל היה לשווא, אחות תבוא תקופה זהב, את תלכי לך לדרכך, אני אלך לי לדרכי. לא אסלח לה, אני אברח לה, לא אשוב עוד לעולם, בנרות היא תחפש אותי ולא תמצא אף פעם. את מכתביה שבידיי מקצרים אני אקרא, כמו שקראי את ליבי, איך היא בגדה בי בלי בושה. כמו שקראי את ליבי, איך היא בגדה בי בלי בושה. הכל היא יודעת שלא יהיה שלה יותר, אחרי בגידה ועל שקרים לא מוכנה לוותר. פעם זה היה שונה, אני נתתי את כולי, כי לא הבנתי ולא ידעתי מי עומדת למולי. כי לא הבנתי ולא ידעתי היא עומדת למולי. איך הכל היה לשווא, אחות תבוא תקופה זהב, את תלכי לך לדרכך, אני אלך לי לדרכי. לא אסלח לה ואברח לה, לא אשוב עוד לעולם, בנרות היא תחפש אותי ולא תמצא אף פעם. את מכתביה שבידיי מקצרים אני אקרא, כמו שקראי את ליבי, איך היא בגדה בי בלי בושה. כמו שקראי את ליבי, איך היא בגדה בי בלי בושה. אני נתתי כל שיכולתי, נתתי את כל העולם, לא רוצה להיזכר במילים המרגשות, כי היום אני הבנתי הם לא היו אמיתיות. איך אהבתי ונפלתי אל תוך פח של אכזבות. לא אסלח